קופצים לומדים עם דרור אמי. שלום חברים שלי, כאן דרור אמי, וברוכים הבאים לקופצים לומדים. כאן אנחנו לומדים את הריקודים מהסדרה שלי, והיום שיר מתוק במיוחד, מצעד החיקויים 3 של מני ממטרה. בשיר הזה אנחנו עוזרים למני ממטרה למצוא את בתיה שלו ברחבי אפריקה. אז קדימה, הצטרפו אלינו. הנה השיר כבר עומד להתחיל, ואתם מצטרפים אלינו למצעד החיקויים עם הרבה תנועות מגניבות. קדימה, שימו לב לתנועה הראשונה. זה נקרא כוח חיפושים. בגלל שאנחנו רוצים לחפש את בתיה, אנחנו מתחילים לטעון את עצמנו בכוחות של חיפושים. קדימה, מוכנים? זה מאוד פשוט, כן? אלופי, מעולי. אוקיי, שימו לב לתנועה הבאה. זה נקרא בתיה רוקדת. אנחנו מחכים אותה איך שהיא רוקדת. שימו לב, הופ. ימין, אחור. ימין, אחור. צד שני, שמאל, עם שמאל, קדימה, אחורה. ממש פשוט, מעולים. קדימה, ילדים. אנחנו ממשיכים. מה זה? בגלל שהיא מתחבא לנו, אנחנו אמרנו שהיא מתחזה לפינגווין. אז שימו לב, זה הולך ככה. מאוד יפה, נכון? אוקיי, שני צעדים ימינה, שני צעדים שמאלה, ויש לנו את בתיה מתחזה לפינגווין. קדימה, חברים שלי, אנחנו ממשיכים עם התנועה האחרונה. שימו לב, תנועת הדיסקו על העיניים ויד באוויר, 3, מצעד החיקויים 3, כן. אוקיי חברים, השיר עומד להתחיל, עברנו על כל התנועות העיקריות, ויהיו לנו עוד המון הפתעות, כי בשיר של מני ממטרה יש לנו המון המון דברים אחרים, ורק התנועות האלה הן התנועות שחוזרות על עצמן. אז קדימה חברים שלי, הצטרפו אלינו! תתפסו לכם ככה מקום, שיהיה לכם הרבה מרחב, והנה השיר כבר עומד להתחיל. מוכנים? אלופים! אז קדימה חברים שלי, שימו לב על המסך, מצעד החיקויים 3! מחפשים את בתיה! מצעד החיקויים 3! אוקיי, מוכנים? זוכרים להתאים את עצמכם? יפה! טוענים! במצעד החיקויים 3! ואז יש לנו את בתיה רוקדת. וואו! יפה! כל הכבוד! בתיה מתחזה לפינגווין! יו, אתם מדהימים! היי, זה יופי! אוקיי, אריה! כולם! צפרדע, קפיצות צפרדע! רוברט! כולם דבורים! כולם זאבים? מעולים! אוקיי, שוב פעם, טוענים בכוח חיפושים. נו, מצאתם כבר את בתיה? בתיה רוקדת! עכשיו לצד שני! יואו, איזה כיף איתכם! אוקיי, בתיה מתחזה לפינגווין. ימינה? ושמאלה! אוקיי, פטיש אבי, מוכנים? מכונית מרוץ, מסתכלים עליה. יפה, פיל מתעטש, כולה. תות שנכנס, זה ראש תות. מעולים! כוח חיפושים! מזים קצת את הראש! בתיה רוקדת! היי, זה כיף כאן! צד שני! בתיה מתחזה לפינגווין! אלופים! היי, זה יופי! אוקיי, מה עכשיו? שימו לב! דיסקו! כולם רוקדים! וצועקים! מצעד החיקויים עם היד למעלה, 3. ושוב פעם, דיסקוטק. במצעד החיקויים 3. עכשיו צועקים חזק 3. מוכנים? דיסקו. במצעד החיקויים 3. כל הכבוד! איזה אלופים, אתם מדהימים. ילדים, היה לי ממש כיף איתכם כאן במצעד החיקויים 3, והגביע הוא שלכם. אז תודה רבה שהצטרפתם, ואל תשכחו להצטרף גם לסדרה קופצים רוקדים, וגם כאן ללמוד את כל הריקודים. אז להתראות בינתיים כאן בקופצים לומדים. תודה רבה חברים שלי, אוהב אתכם, להתראות. פופ.
קופצים לומדים עם דרור עמי. קופצים רוקדים עם דרור עמי בערוץ הכוכבים וביוקיד.